הגמגום? תמיד, יש לה בראש, יש לה תמיד שאלה, למה לקחת אותי? למה? כל הזמן, בראש, השאלה, לשאול אותו, היא לא יכולה, היא מתביישת, אין אומץ. היא רוצה לשאול אותו, למה לקחת אותי? למה? כולה, קח אותה לעבודה! מחר בבוקר בשעה 8! למה? היא רוצה לשאול אותו, אין אומץ, היא מפחדת. היא כבר פעמיים, שלוש, רוצה לשאול אותו, אין כוח, אין אומץ. מתביישת ומתביישת. עכשיו, הזדמנות, אומץ! נתנה לו את ההזמנה לבר מצווה של הבן, ועוגה, אשתו הביאה תה. היא מתביישת והיא מחפשת הזדמנות ואומרת לו, יש לי שאלה. כן, מה את רוצה לשאול? הוא חושב, אולי היא רוצה על האבמות. אף פעם היא לא על האבמות, אף פעם. לבד, אף פעם. משהו, אף פעם. כלום, הוא לבד. תעלה לה את המשכורת, כולם עולים, עולה. מירה, אף פעם. נו, בא הבית, כן. מה את רוצה? קיבלה עומד, שאלה אותו, למה לקחת אותי לעבודה? יענה לך תשובה. תשובה לא פשוטה. לא יודע תשובה. אפשר הוא יענה תשובה, לקחתי אותך באש, מה? אולי הוא תשובה, אני מרחם עלייך. אולי תשובה, מקצוע אני קלטתי, את עובדת טובה. לא. אשתי תחזור, מעתה אני אענה לך תשובה. בסדר, בחורה. הביאו התה, שמו התה. טוב. הוא רוצה לענות תשובה. אבל אני אעצר, אני רואה פה ציבור גדול. עדיף, שבוע הבא אני אענה לך תשובה. היא שאלה אותו למה, והוא ענה לה תשובה. בתקופה, לפני 14 שנה, הבן שלו בגיל 8 קם בבוקר, מגמגם. הבן שלו מגמגם. הבן שלו, הוא מספר, לפני 14 שנה, הבן שלו קם בבוקר, בגיל 8, מגמגם. אתה מגמגם. לקחו אותו לרופא, טיפולים. נתפס, הלשון נתפס. הוא לא יכול לדבר. מגמגם. הבעל הבית, סוד, הוא לא סיפר. טיפולים, רופא פרטי, שלם, טיפולים. אשתו, לחץ, עצבים, בושה, כולם, אשתו, רופא. בדיוק באתי לרעיון עבודה. הוא, בעל הבית, הוא רואה בחורה מגמגמת. אין זמן, לא בעיה. הוא כולה, אם הבחורה מדברת, הוא עצמו, אין זמן, לא שווה. אבל הוא עצמו חושב, מחפש עבודה, רעיון עבודה, לא לוקחים אותו. הוא חושב, הבן שלי. לא ייתנו לו עבודה, הוא לא חושב עליה. הוא חושב על הבן שלו. חושב. טוב. פתאום הוא רואה, הוא קם. אז הוא אומר, בן שלי, אני מקבל אותך לעבודה, מחר בבוקר בשעה 8 תבוא לעבודה. הוא צועק, מה הוא חשב? בן שלו, מחר בבוקר תבוא לעבודה. כולם היו בהלם. הוא כל הזמן בראש שלו, בן מגמגם. לא ייקחו אותו לעבודה, הוא רצה, מה לעשות? תביא אותה לעבודה, הוא מספר, כבר שבוע, שבועיים, שלוש, חודש, מגמגם. אוטומט, מפסיק לגמגם. היום, הבחור היום, בגיל 22,
מדבר יפה. אומר לה, אשתו אומרת, אנחנו מרגישים שהשם עשה בכוונה שהבן שלנו יגמגם תקופה קצרה בשביל שניקח אותך לעבודה. אנחנו לקחנו אותך לעבודה, השם בירך את הבן שלנו שיהיה בריא. מי צריך להגיד תודה? אנחנו צריכים להגיד לך תודה, או שהוא צריך להגיד לנו תודה? מי צריך להגיד? לא הבנתי. אני, הבחורה, 14 שנה, תודה רבה, חג שמח, שנה טובה. הוא בעל הבית עושה חשבון, הפוך! צריך להגיד תודה רבה. אני באתי לעבודה, זה מתקן את הבן שלי. תיקן את הבן שלי. זאת אומרת, אני באתי לעבודה, אני בירכתי אותו שהבן שלו נהיה בריא. מי צריך להגיד תודה? אני להגיד תודה או שהוא צריך להגיד תודה? בעל הבית צריך להגיד תודה. לא שבעל הבית תמיד, הוא יודע, הפוך, היא אומרת תודה, שנה טובה, חג שמח, מתנה, הוא אומר הפוך, הוא צריך להביא. מה לומדים מזה? מה לומדים מזה? הרבה פעמים אנחנו רואים אדם מסכן, מבקש צדקה, מבקש עזרה. הרבה, אתם תראו, כל הזמן. אתם בראש שלכם, מה בראש שלכם? נצלן, שקרן, הוא לא טוב, הוא מבקש עזרה, הוא מנצל. תדע לך, זה שהאדם בא אליך, מבקש צדקה, תרומה, מבקש עזרה, ואתה עוזר לו, מי יודע, אולי מהשמיים רוצים שתעזור לו, שהוא יברך אותך, שאוטומט תהיה לך הצלחה לך. אוטומט. לא שהבחורה צריכה להגיד לו תודה. לא, הפוך. הוא צריך להגיד לה תודה. שהיא באה אליו לעבוד, זה תיקן את הבן שלו. זה תיקן את הבן שלו. אז אותו דבר. מי יודע? אדם בא אליך מבקש תרומה, אתה אומר לו לא צריך, לא. מי יודע? אולי אתה מפסיד את הברכה. אולי אדם מבקש עזרה. אתה אומר לו לא. אולי אתה מפסיד את הברכה. אתה עוזר לו. אולי השם עשה בכוונה. תעזור לו בשביל שהוא יעזור לך.